ילדה בקומה התשיעית, יש פה ילדה בקומה עם המוחית, והנה שוב המרק עוד לא קורא את התווית, אני עכשיו בטוח שזה לא מה שרצית. יש פה אדם שמשחק במחבואים, יש פה אדם שמסתיין עם קרמבואים, והנה הוא צועל ואז אוכל את הביסקוויט, אני עכשיו בטוח שזה לא מה שרצית. Solitaire, Django, Solitaire, Django, Solitaire, Django.